שלום, אתם כנוס ואנחנו כן, יצא טיזר חדש של נייטמר פוקסי, אז תשימו לב, מצאתי יוטיובר שמצא משהו כזה. אתם לא רואים את זה טוב, אבל בעין של פוקסי כתוב 87. אני ידעתי מההתחלה שפוקסי עשה את הבית אוף אלי סבן, בגלל שהוא זה, ומה זה אומר? בשר. פרדי. חכם מדי, בוני לא אוכל בשר, צ'יקה אוכלת רק פיזה, ורק פוקסי אוכל בשר, כמו בן אדם, כמו קניבל. ויש דבר אחד שאף אחד בינתיים לא גילה, העיניים של פוקסי זה העיניים של בן אדם. כן, הנה, אתם מצליחים לראות את העין השנייה? היא זו העין של בן אדם. הנה גם רואים אצלכם 87, עין של בן אדם. כן, רואים עין של בן אדם. ומה שזה נראה לי, אוקיי, אני רוצה לשמוע את התמונה. נייטמר פוקסי סייב. והנה התמונה. עכשיו אני יכול לקרב אליה דברים. טוב, בוא נשחק איתה קצת. טוב, דבר ראשון, בוא נקרב. אפשר להבהיר את התמונה הזאת? כי זה... טוב, לצא מזה. התמונה הכי מצלחה בעולם. אוקיי, הנייטמר פוקסי. אוקיי, הנייטמר פוקסי, כן, הסכמנו שנייטמר פוקסי מנטרוניק מאוד חזק. שהוא יהיה בין המפחידים. אני מצפה מסקוט לעשות מנטרוניק אחד אחרון. גולדן, נייטמר גולדן, פרדי. נחזור לכם תוך כמה שניות. אז אני חושב שאם אני אעשה עוד כאן, חבר'ה, תודה שצפיתם בנייטמר פוקסי, לייק, סאבסקרייב, ויאללה ביי. פרדי is for